אז שלום לכולם, איזה כיף שאתם פה, אני ממש מתרגשת. אני נורית התיאטרונית, והיום, כמו שניחשתם, אנחנו הולכים לעשות מפגש סביב תיאטרון. אנחנו לא סתם נעשה מפגש סביב תיאטרון, אנחנו ניקח סיפור ואנחנו נהפוך אותו בעזרת הדמיון שלנו להצגה. אז בואו נראה מה אנחנו הולכים לעשות היום. אנחנו הולכים להתחמם, כי הכלי של השחקן זה הגוף, הפנים והקול שלו. אנחנו הולכים לדמיין, ואנחנו הולכים להציג הצגות עם דמויות מרגשות. מי יודע, אולי בסוף יהיו פה אבירים ונסיכות ואבירות ונסיכים, ואולי יהיו פה ענקים וגמדים. אני כבר ממש ממש לא יכולה לחכות לגלות לראות מה יהיה פה היום. אז בואו נתחיל. אז בשביל לעשות הצגות כמו שחקנים מקצועיים, גם שחקנים מקצועיים עושים חימום. הם באים הרבה זמן לפני לתיאטרון ומחממים את הכל, את הפנים ואת הגוף. וזה מה שאנחנו נעשה. אנחנו נתחיל מלמטה ועד למעלה. מוכנים? אז לנער את הרגליים, לנער רגל אחת למעלה, לנער את הרגל השנייה, ולרקוד בבקשה. לנער את הידיים וגם את הכתפיים, לנער את הבטן השמנה וגם את הגב בבקשה, לנער את הצוואר ואת הסנטר גם, לנער את האוזניים ואת האף גם, לנער טוב את העיניים ואת המצח, אפשר? לנער את הראש ועוד פעם נרקוד ריקוד קטן בבקשה. ועכשיו ניקח נשימה. ועכשיו אנחנו ניקח, מוכנים? מסטיק, אנקיסטי, בומבסטי, גרנדיוזי, פילפילוני. וללעש אותו טוב טוב. אתם מרשים ואני רואה, אני הולך. טעים. ועכשיו אנחנו ננפח אותו. מוכנים? ולקלף מהפנים, ולכוון טוב טוב, לא לזרוק על האחים, ולזרוק לפח. מעולה. אוי, שרה לי חתיכה. ועכשיו, במקום, בלי להזיז את כפות הרגליים מהרצפה, כאילו יש לכם דבק קסמים על כפות הרגליים, כל אחת ואחד מכם עושה עושה ריקוד קטן. פריז. מוכנים? פריז זה ממש ממש לקפוא כמו גוש קרח. עוד פעם. ריקוד קטן. פריז. פריז. בלבלתי אתכם לנסות עוד פעם. ריקוד קטן. פריז. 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 איזה יופי. מעולה שלא התבלבלתם. בואו ננסה את זה יותר קשה. ריקוד קטן, פריז, פריז, ריקוד קטן, פריז, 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 אלופים אתם, וואו,
פעם הבאה אני אצטרך לחשוב על ריקוד עוד יותר קשה. ולקחת נשימה עמוקה. ובואו נתחיל. אז למי שמכיר אותי, ולמי שלא, ולמי שזוכר, ולמי שלא, ולמי שזוכרת, ולמי שלא, אני נורית התיאטרונית. ולכל מקום, ולכל אירוע, ולכל הפעלה, אני תמיד, תמיד מביאה איתי שקית. ומה שאני רוצה, זה שבשביל שהשקית הזאת תיפתח, אתם צריכים לשאול אותי שאלה. איזו שאלה? אתם צריכים לשאול אותי, מה יש בשקית? אז זה הולך ככה. נורית התיאטרונית, מה יש בשקית? ואחרי שאתם תשאלו אותי, השקית תיפתח ואנחנו נגלה מה מתחבא בשקית. מוכנים? 3, 4. עכשיו אתם. נורית התיאטרונית. אתם שואלים מה יש לי בשקית? אז בואו נבדוק. מעניין מה יש פה. רציתי לדעת איפה זה. אתם יודעים מה זה? זה פעמון. עכשיו תהיו בשקט, בשקט, בשקט. שמעתם פעם כזה פעמון? האגדה מספרת שהצליל של הפעמון הזה נשמע לנצח. מוכנים? בואו תקשיבו טוב טוב ותקשיבו לצליל של הפעמון. וכשאני אצלצל, תראו כמה זמן אתם ממשיכים לשמוע אותו. או תשמעו כמה זמן אתם ממשיכים לשמוע אותו. זה פעמון הסיפורים שלי. אני אניח אותו כאן, ואנחנו נשתמש בו אחר כך, כי יש לי עוד דברים ממש מגניבים. בואו נראה. שלום. שלום, מי אתה? אני צב צב. מי את? אני נורית התיאטרונית. אני באתי היום לספר לך סיפור. לספר לי סיפור? איזה כיף, אני ממש אוהב סיפורים. אז בואו נקשיב. ומי עוד יש לי פה? שלום, מי אתה? אני ארנבי. ארנבי נבי. או, שלום לכם ילדים. שלום ארנבי. איזה כיף שאתה פה. היום אנחנו הולכים לספר סיפור. יש! אני ממש אוהב סיפורים! מעולה! ויש לי עוד משהו אחד. יש לי שמיכה. ארנבי צב צב, קר לכם? אתם רוצים אולי להתכסות בשמיכה? כן, אנחנו ממש נשמח. אני ממש אשמח. מעולה, אז אני הולכת לחסות את הבובות בשמיכה. הן הפוכות. נשים אותן ככה. הנה. אז בואו נראה מה אתם צריכים להביא היום. אתם צריכים להביא בובות כמה שבא לכם. 1, 2, 3, 20. איזה בובות שמתחשק לכם. ושמיכה. ומה אנחנו נעשה עם הבובות והשמיכה? בואו נראה. אנחנו הולכים לספר סיפור ולהציג הצגה. אז לכו מהר, תביאו את הבובות ואת השמיכה, ואנחנו כבר מתחילים.
איזה יופי שחזרתם אלינו. אני ממש שמחה שאתם כאן, שתיתם, אכלתם, יש לכם אנרגיה, אתם מרגישים מוכנים, גם אני. אז בואו נראה. מה אנחנו יכולים לעשות בעזרת הבובות? קודם כל, אנחנו יכולים להציג הצגה בעזרת הבובות. אנחנו נפרוס את השמיכה, ואנחנו נכין מהשמיכה במה. ואחרי שאנחנו נכין מהשמיכה במה, אנחנו נניח את הבובות על הבמה. ולא סתם יש לנו פה את פעמון הסיפורים. כשאני אצלצל בפעמון, ההצגה תתחיל. שלום, אני צב יצב. מי אתה? אני ארנב עינב. או, נעים מאוד. רוצה לאכול גזר? בטח, אבל אין לך גזר. בעיה, רוצה לבוא לקטוף איתי גזר? יאללה, בוא נלך. דו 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 דו. אבל מה לעשות? נתקעה לי ההצגה, אני לא יודעת איך להמשיך. בשביל זה אנחנו צריכים קודם כל סיפור. לפני שאנחנו עושים את ההצגות עם הבובות, אנחנו ממציאים בראש שלנו סיפור. אז למשל, אם ניקח את הסיפור הזה, נגיד שארנב עינב וצב יצב הלכו לאכול גזר, אבל הם הגיעו לשדה וגילו שכל הגזר נגנב. אז עכשיו, אחרי שהמצאתי את הסיפור הזה, אני מספרת אותו לארנב עינב וצב יצב. מוכנים? אז ככה, התפקיד שלכם בהצגה הוא כזה. אתה מזמין את צב יצב ללכת לאכול גזר. ביחד אתם הולכים ואתם מגלים שכל השדה של הגזר ריק. ומישהו גנב את הגזר. אתם יוצאים לבלוש אחריו. ואתם מוצאים ש... החפרפרת גנבה את כל הגזרים ממתחת לאדמה. מוכנים? אחרי שסיפרתי לבובות את הסיפור, אני מכוונת את הבובות אל הקהל שלי. הקהל שלי יכול להיות דמיוני, יכול להיות אמיתי, יכול להיות האחים שלי או ההורים שלי או חברים שלי, ואפילו הקהל שלי יכול להיות בובות אחרות. אז אני מציגה אל הקהל את הבובות. ואני מראה אותם הולכים. דו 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 דו. היי, צב יצב, תראה. כל הגזר נעלם. לא יכול להיות. מי אתה חושב שעשה את זה? אני חושב שעשה את זה חפרפרת. בוא נבדוק. דודום, דודום, דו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 ד
מטיילים, או כשהם בולשים, זה תמיד עוזר להוסיף קולות רקע בשביל, בשביל להפוך את ההצגה למעניינת יותר ומרתקת יותר. אבל האמת היא שלעשות הצגה עם הבובות, זאת לא הדרך היחידה לעשות הצגה עם בובות. או לקחת סיפור ולהפוך את ההצגה את הסיפור להצגה. אז תראו, אני יכולה למשל לקחת את הבובות ולהושיב אותן בתור קהל. עכשיו אתם תהיו הקהל שלי. אני אפילו יכולה לקרבל אותם בשמיכה הנעימה ולהגיד, עכשיו אתם תצפו בהצגה שאני עושה. ואני יכולה לקחת את השקית שלי ולהוציא ממנה איזשהו אביזר, ובעזרת האביזר אני יכולה להציג הצגה
אל הבובות שלי. ועכשיו אתם תהיו הקהל שלי. או, אני סבתא זקנה, ואני הולכת לבשל תפוחי אדמה. מוכנים? אתם רוצים לאכול? בגדול. מעולה. אתם יכולים לעשות הצגה בעזרת הבובות ולקהל. אתם יכולים לעשות הצגה שאתם השחקנים והבובות הם הקהל. אתם אפילו יכולים לספר בסוד לבובות את הסיפור שתכננתם, ורק אחר כך לחפש אביזרים ולעשות מזה הצגה נהדרת. אז בואו נראה מה עשינו היום. מה עשינו? התחממנו, דמיינו סיפורים נפלאים על גזר ועל תפוחי אדמה. האמת שזה לא היה כל כך דמיוני. והצגנו הצגות. הצגנו הצגות בעזרת הבובות, או הצגנו הצגות לבובות. כשהבובות הציגו את ההצגות, הם היו השחקנים. וכשהבובות הסתכלו בהצגות, הם היו הקהל. אז מה אתם יכולים לעשות? קחו בובות, תתקרבלו איתם, ספרו להם סיפור דמיוני ומעניין, ותעשו את ההצגה עם הבובות או לבובות. תעשו את ההצגה כשהבובות הם השחקנים, או תעשו את ההצגה כשאתם השחקנים. תוכלו לעשות כל הצגה שנראית לכם כיד הדמיון הטובה עליכם. ואחרי שתעשו את זה, תשתפו אותנו. אז עכשיו, הנה, אני נורית התיאטרונית, ואני אומרת לכם להתראות, ושיהיה לכם שבוע נפלא, ולהתראות בפעם הבאה.